בואו דוד לברזל. תודה. יאללה, לשים לאנץ', יאללה. עורב, עורב! לא משנה, מה אפשר לעשות הכי גבוה שיש? יש לי את השחור. לא, כי אני עם אדום. זה לא קשור. אם קטענו עכשיו פעם פריזנטר עם הטיבה הזאת, מהטיבות המיוחדות. תקחו אותם? לא יודע, אני אלך לבדוק. כן, פתחו. לפעמים יש תיבות כאלה שלא יודעים שהם קיימים, אז בואו, עושים קומצה כדור ואתה קיים כאן, אז הייתי עושים את זה עם זה. היה פה אנשים לרגע. בוא אליי, בוא אליי, אני ברחתי לזון. אני לוקח מלא שוטים מהיער ובא לך כאן. כאן אנשים. שמעתי את ההליכות והיום. בוא לפה, בוא לפה. בוא נחכה, אני אשתיע אותם. אמן פאפ ירוק. כך. אל תעלה, בוא נחכה פה לאנשים. יש לך כדורים ל-RPG? יש לך פה פיטשים לג'נדרי. למה שהוא יהיה סתום ויקנה פאקינג את ה... הוא קנה פאקינג... מה? יש את זה במשחק! מה? את ה... יש לו את הזה המיתיק ואת המיניגן המיתיק. איזה לוט. היי, עשו סקיי בייס! חולה נפס. אני חושב שזה קרייזי, אם זה קרייזי הזה. אם היה כאן סנייפר, אבל... היום אתם מזמן, יש כאן אקזוטי. למה הוא עולה על זאת כזה? צריך לקנות אותו. בוא לדרום. איזה סתום יש פה פאקינג בן אדם שיש עליו אנשים ופאקינג מעין אותו הדרום. איי! בן פאקינג בי. אחד נוקט? אחד פלוסים. די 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 די, בוא אליי, בוא אליי. אחד פלוסים, אחד נוקט. אחד נוקט. אני צריך את העזרה שלך. הוא פרנס אותי ורק את עצמו עם הארפיזים. אוקיי, אז זה יצא טומבה. אני ארים לך את הקארד. ממתי פנסי כזה במשחק? אתה ארים את הקארד? ממתי פנסי כזה במשחק? ממזמן. וממתי במוריד סטיין?
יש לך מזל, אתה יכול להרים אותי. תמורי מה עשי. לא, לא, זיתי רצח. נזן מוריד איזה חמש. חמש? כן. עשר. הברק הזה של קלווין הקוביה מוריד... איזה מבין אדם במים אני חושב. אנחנו פאקינג האנשים הכי מזליסטים שיש בעולם. תרים אותי. שם מיני! נודר. זה טוב לי. ואז אני לא רואה לאוטובוס! העיגול בתוך האוטובוס בתוך העיגול! כן. איזה מלך אתה? אם לא הייתה עכשיו איתי היינו מתים. גם לא הייתי חייב להרוג. אפשר לראות מכסים מהארפזיין, צריך את המסוק בבינוטר על הרצפה. תביא את זה. רק תחשש. זה מה אתם עושים איתו? יש לי את האבנים האלה של ה-2050 במשחק. אני איזה דבר אני צריך? אני צריך פעם. יש על הידו, יש על הידו. 1.24. גו 60. אני בא למחור. אז קראתי בת אפי. קר? או את הקבינות? וואי, מתו. אז קראו פה, זהר, זהר. אתה נמצא פה יותר רבי. חזון מוריד יצר. ג'י ג'י! עוד פעם ויקטורי רויאל!